שלום כולם, כאן בועז פלר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 בפברואר 2016, יום חמישי, והיום הירח בסרטן, קודם כל מביא איתו רגש ורגישות באופן כללי, כולנו טיפה יותר רגישים היום, ואז יש משולש לסרס ב-10:30 בבוקר, אומר שנשים משחקות תפקיד חשוב היום, וכדאי שנקשיב לנשים בחיים שלנו היום, אבל באופן כללי שנקשיב לחלק הנשי בכל אחד ואחת מאיתנו, לחלק היותר רך, היותר אינטואיטיבי, היותר אימהי. אסור לנו היום להיות עקשנים, אסור לנו להיתקע, אנחנו צריכים ללמוד להמשיך הלאה, לא להיתקע על הקטנות הרגשיות, לחצות את נהר הרגשות הזה בבטחה אל הגדה השנייה, אם אפשר לתת פה איזושהי מטאפורה. בלילה יש מולות לפלוטו, אנחנו צריכים להיזהר מדרמה מיותרת בחיים, במיוחד עם גורמי סמכות, במיוחד עם דמויות מבוגרות בחיים שלנו. מרקורי בשמיים, בזווית מיוחדת ליופיטר ולחירון, זוויות קצת לא נוחות. יש הרגשה שיש הרבה החלטות שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות בזמן הזה, ואנחנו מתקדשים איתם, מתקדשים איתם. קשה לנו לוותר, קשה לנו לוותר. וחברים וחברות, פשוט צריך לתת להם ללכת, להשאיר אותם מאחור. אל תעשו את ההחלטות שאתם יודעים שצריכות להילקח לכל כך קשות. הדרך היא פשוט להתחיל לפעול, פשוט להתחיל לעשות. לא לחשוב על זה שזה לכל החיים, או שמשהו, החלטות ושינויים בדרך חיים שאנחנו צריכים לעשות, פשוט להתחיל. לתת לדברים, להשאיר אתכם, כאילו להשאיר דברים מאחור. מה שכן, זה גם זמן שחשוב מאוד להקשיב בו, להקשיב לאנשים שאוהבים אותנו ושאכפת לנו מהם. להקשיב היא מילת מפתח היום, ולהתחשב מאוד ברגשותיהם ומילותיהם של אחרים בחיינו. לשים מאוד מאוד לב איך אנחנו מוציאים דברים החוצה, איך אנחנו מדברים ומציגים דברים. אז העניין הוא כן, לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, אבל לעשות את זה תוך הרבה כבוד לסביבה שלנו והרבה הקשבה מצדנו לסביבה. אז תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.